משה ורב יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, יברך את ניסים כהן ומשפחתו, מאיר כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמילה ומשפחתו, מרדכי שבת ומשפחתו, יחזקאל שמעון ומשפחתו, מלכה זבולון ומשפחתה, חיה ברג'ל ומשפחתו, שלמה עמר ומשפחתו, עמי הדד ומשפחתו, נחום כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו, גילי מושג ומשפחתו, שניר כהן ומשפחתו. ניצב השם איתם את הברכה, בכל אשר יפנו ישכילו, בכל אשר יעשו יצליחו. וזכה אותם הקדוש ברוך הוא לרוות נחת וקדושה מכל יוצאי חלציהם, ולשמוח בשמחתם, וקוים בהם מקרא שכתוב, אורך ימים בימינה ובשמאלה ובכבוד. פרשת השבוע, וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה. שואל רבי יונתן אייבשיץ, למה צריך לומר שיתרו היה כהן מדיין חותן משה? מה? זה הפעם הראשונה שאנחנו נפגשים עם יתרו. בפרשת שמות כבר כתוב, ולכהן מדיין שבע בנות, ותרבונה ותדלנה, ואחר כך הוא נתן למשה ציפורה ביתו, זה כולם יודעים. אז למה התורה כותבת, מייחסת את היחוס הזה? אז כאן יש עניין בפשטות. בא לומר לך שיתרו היה כהן מדיין, אפילו שהוא ישב בכבודו של העולם, אף על פי כן הוא בא לקבל על עצמו עול תורה, לא עשה חשבונות. אבל רבי נתן אייבשיץ אומר, הגמרא אומרת במסכת יבמות שלעתיד לבוא בימי המשיח לא מקבלים גרים. היום עוד ככה הם יכולים לבוא לזה, להרים כל מיני עורמות. בזמן המשיח לא מקבלים גרים. ולמה לא מקבלים גרים? אז הגמרא אומרת כמו בימי דוד ושלמה שלא היו מקבלים גרים, מהסיבה כי בימי דוד הם באו מפחד המלחמות. הם פחדו, דוד היה יורד בפלישתים, מכה בהם. אז הם היו הורים, אנחנו רוצים להתגייר, יאללה, רק בשביל שקט תעשייתי. אז לא מקבלים גרים, בימי דוד לא קיבלו. בימי שלמה לא קיבלו גרים, כי אז בתשקוט הארץ לא היו מלחמות. עם ישראל היו בשפע של טובה וברכה. אז כשגר בא להתגייר, גוי בא להתגייר, אני אומר לו, למה בא? למה הוא בא? ברור שהוא בא בשביל הריבוי הטובה שיש לעם ישראל. אז לכן גם בימות המשיח לא מקבלים גרים מהסיבה הזאת. כאן עם ישראל נמצאים עכשיו אחרי קריעת ים סוף, יש להם באר, יש להם מן, יש להם הכל, אז לכאורה. גם כן מהסיבה הזאת, אל תקבל את הגרים. אז יתרו, כשהוא בא לפה, אז הוא היה צריך לדעת, שאלו, אדוני, אתה יחרת, פספסת את הרכבת, לא יקבלו אותך. לכן, באה התורה ואומרת, יתרו ידע שכן יקבלו אותו. למה? א' כל, הוא לא בא בשביל שהוא רצה עוד איזה טובות, איזה טובת הנאה, כי זה לא חסר לו. הוא כהן מדיין, יש לו שמה די ויותר, יש לו שמה תירה, יש לו שמה כבוד, הוא יושב בכבודו של העולם. לא, הוא לא מחפש כבוד, הוא כבר מכובד ועומד. דבר שני, הוא לא מפחד ממלחמות, כי הוא חותן משה. גם אם משה יחליט טוב, עכשיו הולכים ללחם עם מדיין, זה משה חתן שלו, טוב, משה, אתה מדלג על הבית שלי. על אף על פי כן, היה יתרו, כהן מדיין, חותן משה, ואף על פי כן הוא בא, כי הוא ידע, יקבלו אותי, את הגירות שלי יקבלו. רש"י כותב, מה שמועה שמה, הוא בא, קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. מה התחדש בקריעת ים סוף ובמלחמת עמלק? הרבה מהמפרשים שואלים את זה. ולמעשה, כבר כתוב, את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. אז מה רש"י צריך להגיד? מה שמועה שמה, הוא בא, קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. זקו ברוך. למה? התורה לא אמרה מה הוא שמע? כתוב שהוא שמע. לא, מה גרם לו לבוא? הכתב סופר אומר רעיון יפה, צריך אבל לתפוס ראש דקה וחצי והכל יבוא על מקומו בשלום. הוא אומר ככה, יתרו כשהוא שמע את מה שהקדוש ברוך הוא עשה, שמע את קריעת ים סוף, אז הוא רצה שיקבלו אותו, הוא ידע אבל שיקבלו אותו. איך הוא ידע שיקבלו אותו? כתוב שכשעם ישראל הגיעו לפני ים סוף, הים רעב הינוס, ככה אנחנו אומרים בהלל, הים רעב הינוס. אומר המדרש, נס מפני נס. הים נס מפני ארונו של יוסף, כשהוא ראה את הארון של יוסף הוא נס. מה היה המיוחד בארונו של יוסף? אומר הכתב סופר, יש כל מיני פירושים, אבל ברעיון שלו, הוא אומר שמשה מרים את היד, אומר לים, תיבקע. אומר, לא, לא, אדוני, למה אני אבקע? אתם נמצאים פה 60 ריבו, מ-20 עד גיל 60. 60 אלה, 600 אלף אתם נמצאים, הגברים, לבד ניטף. תוסיף עוד אלה קצת יותר מבוגרים, עוד הבחורים שעד גיל 8, עד גיל 20. לא חסר לכם פה כוח אדם. אדם, תרימו פה צעקות.
אתם בהליכה מנצחים את כל המצרים. כמה המצרים היו? 600 רכב בחור? כמה הם? מה, בשביל מה אני אקרא? למה לשדד את, את, את מערכות הטבע? לא יכול אתם, תתעצבו למלחמה. באמת, אבן עזרא שם עומד בזה. אבן עזרא אומר שהמצרים כל כך הנמיכו את הרוח של היהודים, אז היהודים הרגישו מסכנים. מי אנחנו בכלל שנערים ראש? אנחנו נלחם במצרים? מצרים בשבילם היו... מי אנחנו בכלל? ככה אומר אבן עזרא. הנמיכו אותם, השפילו אותם. טוב, זה אבן עזרא. הכתב סופר אומר, לא זאת הסיבה, הוא אומר, הכתב סופר, התורה אומרת, לא תתאהב מצרי כי גר היית בארצו. איך אנחנו, מצרים היו אכסניה שלנו, אנחנו לא יכולים לקפור בטובה שלהם. מאיפה הם למדו את זה? למדו את זה מיוסף. כתוב אצל יוסף הצדיק, שאשת פוטיפר תפסה אותו ותתפסהו בבגדו בידה. כתוב, ויעזוב בגדו בידה וינוס ויצא החוצה. אומר הרמב"ן שם, יוסף היה עם כל הכוחות שלו. מה המערוג'ה הזאת היא עכשיו תופסת אותו? תן לה צ'פחה אחת, תתפוס את הבגד שלך, מה אתה מפליל את עצמך? אתה משאיר פה עכשיו סימן. אומר הרמב"ן, זה לא דרך ארץ. אתה יושב פה, אכלת בבית הזה, שתית, היא הגברת. זה לא דרך ארץ עכשיו שאתה תיתן לקחת חיפה ו... אבל היא תפליל אותך, אין מה לעשות. דרך ארץ. זה מינימום, זה הכרת הטוב. ככה אומר הרמב"ן, ואת הכוח הזה... יוסף הצדיק יעביר לעם ישראל, כשהם עומדים שם במעמד לפני הים, והמצרים נוסעים אחריהם, הכרת הטוב, אנחנו לא יכולים להילחם בהם. אומר הכתב סופר, עם ישראל נקרא עליהם הים, כשהים ראה את ארונו של יוסף, הוא שומע את עם ישראל אומרים, שמע אדוני, זה הכרת הטוב. ומי אמר לכם הכרת הטוב? אתם אומרים כל מיני סיסמאות. מה תראה? תראה את יוסף. 12 שנה הוא ישב בבית סוהר בשביל הכרת הטוב. אז אמרה, טוב, אז באמת אתם צודקים. נס מפני נס, ככה אומר הכתב סופר, נקרא עליהם הים. יתרו אמר, רגע, כשמשה ברח, שמע פרעה שמשה הרג את המצרי, משה ברח, ברח למדיין. אני נתתי לו את הבית שלי אכסניה, נתתי לו את הבת שלי, אז הוא חייב לי הכרת הטוב. אם הוא חייב לי הכרת הטוב, איפה הוא למד את הכרת הטוב הזה? נקראת ים סוף. אולי תגיד אבל שים סוף נקרא בגלל שעם ישראל הם חלשים, הם לא יכולים להילחם. לא, הוא שמע גם מלחמת עמלק. כשעם ישראל רוצים להילחם, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. זה לא בגלל שאין להם כוח להילחם עם מצרים. זה בגלל הכרת הטוב. אם זה בגלל הכרת הטוב, אז יקבלו אותי. וישמע ויבוא יתרו. אז הוא הגיע, ויתרו שבא, תראו מה זה. כל העולם שמע, שמעו עמים ארגזון. כולם המשיכו להיות רדומים, עם עיניים פתוחות, ישבו, והפסידו, פספסו. יתרו שמע, בא, קיבלו אותו, זכה ליתר. כתוב שכשבלעם ראה את יתרו, אמר, אתן מושביך ושים בסלע קיניך. איך אתה הגעת? איך אתה התרוממת? אני נשארתי נבח כזה, ואתה עלית לגדולות. זה אחד ששמע ובא, לא אחד שאומר, טוב, אני, ברוך השם, איך אומרים, שהעולם מזדעזע כשהוא שמע את מעמד הר סיני. הגמרא אומרת לזבחים, שכשהקדוש ברוך הוא, לפני שהוא נתן את התורה, אז כל העולם באו לבלעם, אמרו לו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה להחריב את העולם, לעשות אותו להביא מבול? אמר להם, לא, הקדוש ברוך הוא נשבע שהוא לא יביא מבול לעולם. אז מה זה? אז אמר להם, לא, הקדוש ברוך הוא הולך לתת להם את התורה. אמרו, טוב, השם למבול ישב, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, חזרו לישון. זה גוי. אתה שומע איזה משהו? אמרת, טוב, זה הזעקת שווא. אפשר לישון, אפשר להיות רדומים. זה טיפשים. יתרו לא אמר הזעקת שווא, יתרו ידע לתפוס את הרגע. תפס את הרגע הזכה, הנה, מבני בניו של יתרו, אז הם היו יושבים בלשכת הגזית. הם הרוויחו. בעת ההיא מי שיודע לתפוס את הרגע, יודע להתרומם, לא תמיד יודעים, אבל מי שתופס, אז הוא מרוויח. בהמשך הפרשה כתוב, ואתה, אם שמו, אתם ראיתם, כתוב שהקדוש ברוך הוא קורא למשה מנהר, ויאמר השם, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל, אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, הבאתי אתכם אליי, אומר רש"י, ואביא אתכם אליי, כתרגומו. אז מצווה לשמוע לכל דברי החכמים. בואו נסתכל בתרגום. אומר התרגום, וקרביתי אתכם לפולחני, קרבתי אתכם לעבודה שלי. וקרביתי אתכם, קרבתי אתכם לעבודה שלי.
יש, אני חושב, מוסר גדול שאפשר ללמוד מהתרגום הזה. וקרבית יתכון לפולחני. לפעמים אדם עושה משהו, שומר שבת, מניח תפילי, מקיים מצוות, אומר, ריבונו של העולם, אשראי, אני שומר שבת, מניח תפילין, מה עוד? תראה כמה אני עושה בשבילך דברים. הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים, ישחק. אתה עושה בשבילי, אני עושה בשבילך. מי קרב אותך? מי הביא אותך בכלל אליי? וקרביתי אותך לפולחני, אני קרבתי אותך, אני הבאתי אותך. אני עשיתי לך טובה בזה שקרבתי אותך. מה האדם עשה? חשבתי לעצמי. מה עשינו שאנחנו לא נולדנו באיזה עיירה שם, באיזה כפר נידח בסין, עם כל הקשקושים שיש להם. מה עשינו? עשינו איזה משהו. שילמנו משהו לקדוש ברוך הוא בשביל להיוולד יהודים. וגם אלה שנולדו יהודים, לא כולם זכו להיות ככה קרובים. עשינו איזה משהו? מה, אנחנו בחרנו את המציאות הזאת לעצמנו? הקדוש ברוך הוא הביא אותנו כבר, הכין אותנו, נולדנו למציאות כזאת. כמה אנחנו צריכים להכיר טובה לקדוש ברוך הוא? וקרביתי אתכון לפולחני. וזה רעיון עמוק שאומר החידושי ערים. מי היה היזם הראשון בהיסטוריה שיזם להביא קורבן להשם? מי היה היזם? קין. קין. אפילו אדם הראשון, הציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, לא יזם את הרעיון הזה. הוא עוד לא הביא. קין הביא. כתוב, היה וקין, הוא הביא מפירות האדמה. הבל הביא גם הוא. הוא כאילו כבר טוקי. אם מותר לומר, כן, אבל בוא בשפה, הוא ראה את הרעיון אצל קין, גם הוא הביא. קין לא קיבלו את הקורבן שלו, הבל קיבלו את הקורבן, ואיחר לקין. למה לא קיבלת את הקורבן? חרה לו. למה? ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, למה חרה לך? למה נפלו בניך ולמה חרה לך? מה היה הדו-שיח? קין, כשהוא הביא את הקורבן, ככה החידושי ערים אומר, קין הביא קורבן, הוא הבין, אני הבאתי. ריבונו של עולם, אני, אפילו אבא שלי, שאתה עשית אותו גולם מן האדמה, לא הביא לך. אני הבאתי לך. אם אני מרגיש שאני הבאתי, אז זכותי גם כן להחליט את הקורבן של מי תקבל, אם את שלי או את של הבל. ואחר כך, כשאתה לא תקבל את הקורבן שלי, אז יש לי זכותי לשאול, רגע, למה לא קיבלת את שלי? למה את שלו אתה מקבל ואת שלי לא? הבל הביא, הבל הבין, אני הבאתי, אני לא שווה כלום. עושים לי טובה בכלל שמקבלים את הקורבן שלי. קין חרה לו כי הוא הרגיש שאני מביא. הקדוש ברוך הוא צוחק, אם הרעב לו אומר לך, אוכל בשר אבירים ודם עתודים אשתה, אבל אני צריך את הקורבנות. כל הקורבנות, התכלית שלהם זה קירוב. זה ואקריב אתכם, אני קרבתי אתכם. קרבתנו מלכנו לעבודתך. הוא קרב אותנו. וזה ההודעה שאנחנו צריכים תמיד. אנחנו כבר שומרים ומקיימים תורה ומצוות. אבל היסוד שאני חושב שתמיד צריך לדעת אותו, להודות להשם, אנחנו אומרים במודים, אומרים על שהחייתנו, אנחנו מודים לך על שאנחנו מודים לך. זאת אומרת, ברוך אל ההודעות, חלק מההודעה זה שאנחנו יכולים להודות להשם. הרב אברמסקי, רבי חזקאל אברמסקי, חלק מהזמן שלו, אז הוא היה עם השמה מרוסים, תפסו אותו ושמו אותו בסיביר, והייתה תקופה ששמו אותו שם, אפילו תפילין לא היה לו. הוא ישב שם תקופה מסוימת, ואחרי שהוא ריצה את הזמן שהוא היה צריך להיות שם, שחררו אותו, זה היה ערב יום הכיפורים. ואומרים שהחפץ חיים ישב ברדין, ישב למד שם עם מישהו, והעיניים של החפץ חיים למרחוק, ואז החפץ חיים אמר, היום שחררו את הרב אברמסקי, הוא כבר ראה, העיניים שלו צופות למרחוק, אלה גדולי העולם, העיניים שלהם רואות למרחוק. השבוע ישבתי ליד איזה יהודי, אז דיברנו בינינו, הוא אומר לי, בוא אני אספר לך, אני לפני קרוב ל-40 שנה, כך הוא אומר לי, נכנסתי לבבא סאלי, הוא היה גר בבאר שבע, ונכנס לבבא סאלי, אמרתי לרב, הרב יברך אותי, ברך אותו, אומר אחר כך, הכנסתי את היד לכיס, נתתי לו, נתתי צדקה, אומר, כשהוא שם את הכסף של הצדקה, בבא סאלי התחיל לצחוק, צוחק, הוא אומר לו, לא הבנתי, למה הוא צוחק? ואני מסתכל עליו, הוא ככה, אתה רואה שהוא שמח, צוחק. היה שמה השמש, רבי אליהו אלפסי, עליו השלום. אז ניגשתי אליו, אמרתי לו, הרב, למה הרב צוחק עליי? מה עשיתי? אז הוא ניגש, אומר לרב, הרב, למה הרב צוחק עליו? אז בבא סאלי אומר לו, תשאל אותו אם נשאר לו כסף נסיעות בחזרה. הוא אומר לו, נשאר לי פרוטה אחת חזור.
בבא סאלי ראה את הכיס שלי גם כן, ראה שאין לי כלום, אז הוא צוחק. צוחק עליו, מה אתה מבין לי את הכל? האם אתה תחזור? זה לגדולי העולם. יושב פה, רואה מה יש שם במסתרים. חפץ חיים יושב ברדין, והוא רואה מה הולך שם, בסיביר שחררו את הרב אברמסקי. טוב, הרב אברמסקי עלה על רכבת, הרכבת נוסעת ערב יום הכיפורים. כן, אנחנו מבינים לבד ש... ועיניתם את נפשתכם, שם הוא קיים לא לפי הדרש, ועיניתם שמצווה לאכול בתשעה, בתשרה, וזה יעלה לו כאילו יתענה, אלא ועיניתם ממש. שבע עשירי. הגיע בערב יום הכיפורים סמוך, ממש סמוך לכל נדרי, הגיע לבית. הדבר הראשון שהוא עשה מהר, לחטוף תפילין, כי לא היה לו תפילין. נכנס, חטף, מהר הניח, ורץ לכל נדרי. הגיע לכל נדרי, ואז אחרי זה אמרו לו, הרב יגיד משהו. אז הוא אמר, ואני ברום חסדך אבוא ביתך, אשתחווה אליך קודשך ביראתך. אז הוא אמר, רבותיי, לפעמים אדם בא לבית הכנסת, אז הוא אומר, ריבונו של העולם, תראה, עזבתי את זה, עזבתי את זה, באתי, כמה מגיע לי ריבונו של העולם? צריך לקבל את התפילות שלי, מה שאני מבקש, א', ב', ג', ד', ריבונו של העולם, לא לעכב את זה הרבה זמן, אני מקווה שבעשור, בעשרה ימים הקרובים, אומר ריבונו של העולם, דוד המלך אמר, ואני, זה אנשים אומרים, אומר, ואני, אתה יודע מה, אני חושב, ואני ברוב חסדך וביתך, אני מבין שלבוא לבית שלך, איזה חסד עצום עשית לי, שאני יכול לבוא לבית השם, שאני יכול לבוא להתפלל, יש כאלה מסכנים שגם את החסד הזה לא קיבלו. ואני כל כך חסד עשית לי, אבוא ביתך, אשתחווה לך קודשך ביראתך. כמה טוב, אז הוא אמר, ואז התחילו את תפילת ליל יום הכיפורים. אמר, כמה אדם צריך לדעת. קרביתי את חון לפולחני, הקדוש ברוך הוא קרב אותנו. כמה אנחנו צריכים להודות על הדבר הזה, ואז ממילא, כל הערך של התפילה עולה. כי אם אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד, אז התפילה לא יכולה להיות ככה חפלפי, היא צריכה להיות, עשו איתך חסד. איך אתה כל כך הרבה ככה, איך אתה כל כך מהר מנפנף את זה? אני רוצה לסיים עם המילים של ראשית חוכמה. יש לו ברעיון הזה, הוא מדבר בשער האהבה. איך האדם יקנה שמחה בליבו? הוא אומר, ראוי שיאמר האדם בליבו, מאיכן זכיתי אני לתת כתר למלכו של העולם? מאיפה זכיתי? אני נותן כתר למלכו של העולם, אלא שהמלך ברוב חסדיו קרבני אליו, ולכן ראוי שיעבוד עבודתו בשמחה. הוא מביא בעמוד לפני כן, זה פלא פלאות. איך אדם יקנה שמחה בליבו? אומרים לבן אדם, תשמח. אני לא שמח, אני עצוב היום. לא תשמח, אני עצוב. הוא אומר, איך אדם יקנה שמחה? הוא אומר, לו יצויר, מלך רם וניסה, יש לו משרתים לרוב, חיילים, משרתים, מה שהוא ירצה יגידו. והמלך הולך ברחוב, רואה איזה מטטר רחובות ככה, עימה זה, אומר לו, תשמע אדוני, אתה רוצה להיות עובד אצלי? עובד בארמון, אתה תקבל מזכורת, תהיה מרואה פני המלך, לכל הסמכות שלך אני אגיע, יכבד אותך. אתה רוצה? ודאי, איזה שאלה, מה עשיתי בשביל שעשית אותי כזה? והוא יכבד אותו, יקרב אותו אליו. אז הוא אומר, ידוע שהקדוש ברוך הוא יש לו משוררים לפניו במרום, השמש והירח. הוא מביא כאן מדרש, השמש לא מפסיקה מלשורר להשם, וזה מה שאנחנו אומרים, ממזרח שמש עד מבואו מהולל שם השם. מהזריחה עד השקיעה כל הזמן. כל מהלך, כל הזמן הזה של ההילוך, ממזרח שמש, עד מבוא, מעולל שם השם. כל הזמן, מעולל שם השם. ולכן יהושע, כשהוא רצה לעצור את השמש, אז מה הוא אמר? שמש בגבעון דום, תהי דוממה, תדממי, שקט. ברגע שהוא השתיק אותה, היא נעצרה. כל הזמן שהיא הולכת, היא משוררת. לא תוכל לעצור את השמש. לעצור אותה, זה כשאתה משתיק אותה. יהושע, היה לו כוח, השתיק אותה, ואז היא עצרה. 36 שעות השמש עצרה. אז הוא מביא כאן פלא פלאות, והעיד לי, ככה הוא אומר, זה מילים שלו, והעיד לי מי ששמע וראה אנשים שהלכו לארץ הודו. זה הוא כותב לפני 400 שנה ויותר. העיד לי מי ששמע וראה אנשים שהלכו לארץ הודו, לראות מקום יציאת החמה וזריחתה. לא יודע לאיפה הוא התכוון, מה הוא מתכוון. הודו. הוא אומר, שניים הלכו, ואחד חזר אילם.
האחד שנתקרב הרבה לשמוע ניגון כל החמה מת, והשני נתעלם, וכשהוא חזר הוא סיפר את זה על ידי כתב. השמש משבחת ומפארת לקדוש ברוך הוא, אין לנו יכולת, אנחנו לא יכולים לשמוע את זה, מי ששמע גם מת, אבל הוא אומר, תראה שיש לקדוש ברוך הוא שמשים שמשמשים לפניו במרום, והקדוש ברוך הוא אומר, את כל אלה עכשיו אני מניח, ואני רוצה שאתה, קטנצ'י כזה, אתה תשיר לפניי, אתה תגיד לפניי הללויה, הללויה בקדשו, אתה תגיד לפניי הללויה את השם מן השמיים, והמילים שאתה תגיד, זה הכתר שיהיה לי על הראש. אומר, צריך לבן אדם, צריך להגיד לאדם שישמח אחרי כל מה שהוא עושה, זה הרי פשוט שהאדם ישמח. אבל זה כשאדם מביא באמת את המחשבה הזאת בלב שהוא יודע, קרבתנו מלכנו, ואביא אתכם אליי, קרבתי אתכם אליי. אם אדם חושב ככה, אז כל עבודת השם שלו היא אחרת, אז השמחה שלו במצוות, השמחה שלו בתפילה היא אחרת. אז הוא באמת יכול להתרומם, יכול להרגיש מתיקות אחר כך בתפילה ובעבודת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה תמיד להרגיש מתיקות בעבודת השם, הקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלנו ברחמים וברצון. אמן. אמן. גם פרשת שמע לשם שלו, גם קיבל חתן למען הפיס הכי טוב בעולם. רגע, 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 שבבים. בעזרת השם בעשרה לשתים עשרה, תיקון שבבים, איתי, השבוע ושבוע הבא. זהו, נשאר לנו פעמיים אחרונות. אשרי הזוכה, רבי חננה בן קשה אומר, צעק אותו בכל הזכות בישראל, שאני אדבר להם כבר המצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.